עמוס גולן, קצין, סגן אלוף, היה בשנות ה-80 מפקד בית הספר הלוחמה בטרור, והוא נתקל באתגר שכל לוחם היום בעזה נתקל בו. לוחמה בשטח בנוי. ברגע שאתה הולך לעבור פינה, אתה חשוף, אתה חייב להיחשף. אז הוא פיתח אמצעי ממש מגניב שנקרא קורנר שאט, כבר לפני כמה וכמה שנים. אתם יכולים לראות, זה בעצם כמו נשק מתקפל, שמאפשר ללוחם להסתכל מעבר לפינה ולראות בלי להיחשף. על החלק הקדמי יש את האקדח, פלוס מצלמה שמשדרת למסך, ואז בעצם זה מאפשר להם להילחם בלי לחשוף את עצמם.